הכנה לשינה. הרבש, מאמר 13, 1986. בוא אל פרעה ב'. כתוב, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שתי אותותיי אלה בקרבו. ומקשים העולם, למה הקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו? הכתוב מתרץ, למען שתי אותותיי אלה בקרבו. והפירוש, כי למה הקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו של אדם ולא יכול לנצח את מלחמת היצר לבדו? והתשובה, שהכוונה היא בכדי שהאדם יצעק אל השם, ועל ידי זה יהיה לו כלי, ואז הקדוש ברוך הוא יכול להכניס בתוך הכלי את אותיות התורה בקרבו, שזהו בחינת נשמת, שהשם נותן לו בתור עזרה, וזהו בחינת אורייתא וקודשא בריחו חד הוא. שאותותיי, הכוונה על אותיות התורה מבחינת שמותיו של הקדוש ברוך הוא, וזו הבחינה של להטיב לנבראיו, שהיא בחינת מחשבת הבריאה להטיב לנבראיו, וזו באה לאדם דווקא שיש לו כלי, וכלי זה בא על ידי הכבדת הלב. אז יש מקום לצעוק להשם שיעזור לו, ועוזרו בנשמתה קדישה.